מה המצב? שיגעון. שיגעון. שיגעון, שיגעון. מחכים לו, מחכים. למי? למשיח. מה אני אומר על סבסטיאן? חתן שאני מאחל לכל אחד. הופעה של וואן, של ריטה, 2006 נראה לי. הלכו עם חברה משותפת, לילך. אחרי זה לא יודעת כמה זמן, אז אני גיליתי את הראשונה. ואז שהוא בא הביתה, אז זה היה סוג של הגנבה. מה עם הדיאטה, כבוד האימא? אני לא הייתי בדיאטה. בחיי לא עשיתי ולא פעם אחת דיאטה. סבסטיאן, עולה חדש מארג'נטינה. כן. הגיע לכאן לפני, יודעת מה, 10 שנים, 11 אולי. זה כבר לא עולה חדש. עולה. לייט עולה, עולה לייט. ותיק בארצנו. כן, איך הייתה הפגישה הראשונה של אביטל? הוא היה נורא חתיך, היה לו שיער ארוך. הוא נראה כמו שחקן מהטלנובלות. יאללה, שיהיה להם חיים מלאי אהבה. ורק אהבה, ועוד פעם אהבה, והוא יודע לתת הרבה אהבה. סיכום ביניים, עד כה, מה... לא יודע, אני... בחור מחופש לחתן. בחור מחופש לכלה. כנראה שהולכים לחתונה. אנחנו מצלמים. סבסטיאן! אז תגיד לי רגע, סבסטיאן, אז איך הרגשת שראית לראשונה היום את... אני מתרגש, כאילו... מה, איך זה היה הפגישה, אחי, זה היה מורים. פגישה, לא יודע, זה באמת, כאילו, ציפיתי אותה מ... במקום אחר, לא ציפית אותה שמה, זה... ופתאום היא הייתה כאילו מימין, ציפית אותה מקדימה. איזו מי פליס, היא... ממש עושה פליס, יש פה מוצ'וס אניוס. איך הרגשת שראית היום את סבסטיאן לראשונה? האמת היא, זה נדפק, הייתי בטוחה בפעם הראשונה שהוא מאחורה. מאחורה הדלת, וכשהוא הגיע פעם השנייה, זה היה כזה... אבל מאוד מרגיש. אני אמורה לא להסתכל עליו, כאילו? כן. אז אני לא מכיר... כן, כן, תומם אותה, תומם!